חלק 4, כמו שהבטחתי. אוקיי, אז שירן הולידה את הילדה, והם רצו ללכת הביתה. הם החזירו את זה למקום. אני יודעת שאתם לא רואים כזה טוב, כי אני עושה עם 2 אצבעות. אז הנה, עכשיו אני אראה. אם אני עושה עם אצבע אחת אתם כן רואים, אבל אני נעשה. טוב, יאללה. עכשיו יורדים לי למטה. אני אחזור לכם. אחרי 5 דקות במעלית. אוקיי, אז הנה. הם עכשיו הלכו, הם הולכים הביתה. אוקיי. אני לא כזה זוכרת מה היה בפרק 3. אז פשוט תזרמו עם זה. רגע, לא. מהתחלה. גשתה. טוב, אני צריכה לאכול, אז ביי. אחר כך אני אחזור. אוקיי, אז הנה חברים, סיימתי לאכול וחזרתי. לגמרי נכון האנשים. לא, הם הלכו בעצם. לא, הם לא הלכו, אז חכו שנייה. מוכנים? פאק. אוי, רגע. אוקיי. ופאק. אוקיי. חכו שנייה. אוקיי, נראה לי שנשים כמעט עד הסוף. אוקיי, אז תכלס האבא והאמא רצו ללכת לקנות לילדה מיטה, אז בואו נלך לקנות לה מיטה. רגע, קודם האמא תתארגן. בינתיים אני כן אשימו את התינוקת כאן. אוקיי, אז הנה האמא מוכנה. רגע, בואו ניקח לתינוקת עגלה. חכו שנייה. לא משנה, אני לא זוכרת מה רציתי לעשות. אבל טוב. רגע, נזכרתי. לא, קודם נלך למטה. אני כל שניה עוצרת. רגע, תחת דלת. אחרי 5 שניות במעלית. אוקיי, אז הנה. הגענו. תסתכלו, נכון האזור הזה, זה של הבנים, וכאן זה של הבנות. נכון הכחול הזה, אז זה כאילו של בנים, וזה, אז זה כאילו של בנות, סבבה? כי הצד הקודם שראיתם זה של הגדולים, עכשיו נראה לכם את של הקטנים.
אוקיי, הנה של בנים, הם לא צריכים בן כי אין להם בן. והנה הצד של הבנות, אז הם תכלס קנו לה את זה. ובואו נחזור הביתה ותראו את החדר. בסוף תבואו לחלק 5, שאולי יש שם קצת יותר טוב.